91 FM. אהבה לנצח, רדיו לב המדינה 91 FM. מ-7 באוקטובר כולנו עוברים ימים כל כך מורכבים ומטלטלים, אבל אם יש קרן אור אחת בסיפור הזה, היא עם ישראל, שמתגלה בתפארתו. והעם הזה הוא אנשים טובים באמצע הדרך, שעזבו הכל רק כדי לעשות טוב ללוחמים שלנו, לחיילים שלנו, ואחת מהן היא שרון בר צבי. בוקר טוב שרון. היי, בוקר טוב קרן. מה שלומך בימים אלה? אני בסדר, שמחה ונרגשת מהחטופים שחוזרים אלינו. נכון. ומקווה לעוד בשורות טובות. אמן ואמן. שרון, את חלק ממיזם שנקרא באנו לשמח ביחד ננצח, לזכרו של רועי ברקת. נכון, רועי ברקת הוא בעצם בן של חברים טובים של חברי הקבוצה שלנו. הוא שירת כמק וסמל מחלקה בפלוגה ב' בגדוד 13 בגולני, והוא נפל ביום הראשון של הלחימה בנחל עוז. וכשהתחלנו בעצם את הפעילות שלנו, היה ברור לנו שאנחנו רוצים להקדיש את הפעילות הזאת לזכרו, ושמאוד חשוב לנו להנציח אותו בדרך של שמחה ופינוק לחיילים. קודם כל יהי זכרו ברוך. נכון. ואני רוצה שתספרי לנו על המיזם שלכם, באנו לשמח ביחד ננצח, מה בעצם אתם עושים? אוקיי, אז בעצם המיזם הזה התחיל מרועי ונטלי מנור, שהם אנשים יקרים עם הלב הכי רחב שאני מכירה, ולשמחתי הם גם חברים שלי מאוד מאוד טובים, שבעצם כבר מהיום הראשון של הלחימה החליטו שהם פותחים חמ"ל ביתי בבית שלהם, והתחלנו לאסוף אצלהם אוכל חם, ממתקים, טואלטיקה, ביגוד, כל מה שאפשר היה לחשוב עליו, כשבעצם הכל עבר ישירות לבסיסים או לשטחי הכינוס לחיילים. ובסוף השבוע הראשון ללחימה הגיעה פנייה מרס"פ מילואימניק של פלוגת צנחנים שסיימו לתאר את קיבוץ בארי, ושאלו אם אנחנו יכולים לפנק את הפלוגה שלהם שיוצאת להתרעננות של כמה שעות. המפגש איתם בעצם היה בכיפת יער בשטח באזור הדרום, קנינו בשר, גחלים, ממש הכי פשוט שיש, הגענו לשם עם המון ידיים עובדות ועשינו להם פריסה מאולתרת. המפגש הזה היה סופר מרגש גם לחיילים שחזרו אחרי כמה ימי לחימה מאוד קשים, וגם לנו, האזרחים בעורף, שבאמת רק רצינו לשמח אותם ולתת להם הרגשה טובה, ובאמת כמו שכל עם ישראל אני מניחה חווה, אנחנו היינו שבורים, אבל הרגשנו שבאנו לחזק ויצאנו מחוזקים. ברור, קודם כל לעשות טוב תמיד עושה טוב לנו. לגמרי. דבר שני, זו מצווה עצומה, באמת מצווה ענקית, שליחות ענקית בימים אלה. שליחות, ובאמת הרגשה כל כך טובה שהרגשנו שחייבים להמשיך לשחזר את זה, ואז באמת עם עשרות מתנדבים התגבשנו לאיזו קבוצה מאוחדת שהחליטה שהיא לוקחת את הפרויקט הזה מאוד מאוד ברצינות, ושאנחנו רוצים רק את הטוב ביותר לחיילים שלנו. החלטנו על השם שלנו, באנו לשמח ביחד ננצח, וזה בעצם המהות של המיזם הזה, לשמח את החיילים שלנו. אנחנו האכלנו אלפי חיילים עד היום, צנחנים, יעלום, לוטר, לוחמי שייטת 13, מגלניסטים, סיירת גולני, טייסים, באמת, בערך משהו כמו פעמיים בשבוע, אנחנו יוצאים כבר בצהריים, מתחילים הכנות לקראת הגשה של ארוחת ערב מאוד מאוד מפנקת, יש לנו שולחנות קייטרינג, יש לנו מעשנת לבשר, אנחנו מגיעים עם בשר משובח, עמדות שווארמה, סלטים שאנחנו מכינים במקום, באמת, תוספות, מכונת פופקורן, מכונת ופל בלגי, עוגות, פירות, הכל הכל הכל, באמת למען החיילים שלנו, מתנות שאנחנו מקבלים כתרומות, הרבה פינוקים. קודם כל תבורכו. באמת, פשוט מדהים. דבר שני, יש לי איזה חבר שקורא לאירועים מהסוג הזה, קוראים לו בן אקריש, ניתן לו קרדיט, סיירת מנגל. אז אתם סיירת מנגל ואתם באמת באים מטוב ומכל הלב, ואני מבינה שכל המיזם הזה בעצם מתבסס על תרומות של חברי הקבוצה. נכון, זה גם תרומות של חברי הקבוצה, גם תרומות מאנשים פרטיים, יש גם קהילה גדולה שעומדת מאחורינו שכוללת בנות שאופות לנו עוגות לאירועים ושולחות לנו פירות לאירועים האלה. באמת הנתינה מאוד מאוד מרגשת, הרצון לעזור ולתרום הוא באמת עצום, וכל מי שחבר בקבוצה הזו שלנו מקבל המון חוזק מהחיילים שלנו, מהמוטיבציה שלהם, מרוח לחימה שלהם, ובאמת המטרה הסופית היא באמת לפנק אותם, להראות להם שחושבים עליהם, שמחזקים אותם, שאנחנו תמיד נהיה כאן עבורם, נגיע לכל מקום שהם רק ירצו. אנחנו גם לא פעם ולא פעמיים הצלחנו באמת להכניס גם אוכל פנימה לתוך עזה, ישירות ללוחמים שלנו. שרון, גם ניתן להתרשם מכל הפעילות שלכם באתר, נכון? באנו לשמח ביחד ננצח. נכון, ממש תחפשו אותנו ככה, באנו לשמח ביחד ננצח, prevail together זה נקרא .com. אני מזמינה אתכם להיכנס ולצפות, יש שם תמונות מהאירועים שלנו, ובאמת אפשר לראות שם את כל הפעילות שלנו. ואני קוראת לכולם, יש המון חושך עכשיו בתקופה הזאת, וצריך למצוא את האור בעשייה, בנתינה, כל אחד לתרום איפה שהוא יכול, מה שאפשר, וזהו, הלוואי
כל החיילים החטופים, כל האזרחים שלנו והחיילים שלנו החטופים יחזרו הביתה במהרה. כן, שנזכה לעשות להם פריסה פה אצלנו ולהתרגש ביחד. אנחנו כבר מחכים לפריסת הניצחון, לחגיגות הניצחון. אמן, אמן, אמן. חולמים על זה. אמן, תבורכו. שרון בר צבי, תודה רבה לך, ורועי ונטלי מנור כמובן, על המיזם המרגש הזה, ובאמת, ביחד ננצח. תודה רבה. אמן, ותודה גם לכל, באמת הקבוצה המדהימה שלנו, שבאמת אנשים מדהימים ונדירים, שבאמת עוזבים הכל, ובאמת מקדישים שעות רבות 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 לדבר הזה, ואני רוצה להודות לכולם, ואני מאוד מאוד גאה להיות חלק מהקבוצה המדהימה הזאת. בטוח, יש לך את כל הסיבות, אז תודה רבה לך ולכל הקבוצה, ושנדע ימים טובים יותר. נשיקות, שרון. ביי ביי. אמן. 91 FM